היי, עידה. היי, עמיקה. עידה עם עין? עם עין. יפה מאוד. איך הגעת לעיצוב בכלל? שנים הייתי מעצבת הבית של חברת תינוקות ידועה. הייתי מעצבת טקסטיל שלהם ומעצבת ריהוט. כן. ותמיד היה לי בראש את החלום לחזור להיות מה שאני באמת מעצבת פנים. אוקיי. התחלתי לעצב מספר בתים, ואז במקביל פתחתי בלוג. ודי אחרי זמן קצר זה ממש רץ ברשת כמו אש בשדה קוצים. האתר הפך להיות כל כך פופולרי, כי אני נותנת בו המון המון טיפים, המון אינפורמציה מאוד שימושית. כמו איפה אני קונה את הדברים, באיזה צבעים השתמשתי. מה, את מגלה סודות? כן, מגלה סודות. איזה סגנון את אוהבת? אני מאוד מתחברת לסגנון של וינטג', סגנון רטרו, שבי שיק. אני רואה איך את לבושה. כן, אני גם תמיד לבושה ככה בשמלות סטייל שנות ה-50, זה חלק, זה חלק מהעניין. תמיד שואלים אותי איך אני מתחילה לעצב את הבית. אוקיי. יש לי תשובה קצת משעשע. אז חכי, אני אשאל. טוב, תשאל. איך את מתחילה לעצב בית? את כל עיצוב והלבשת הבית, אני מתחילה מבחירה של 5 קריות נוי. קריות זה דבר שאני ממש ממש אוהבת. נכון. אני משלפת אותם כמעט בכל חלל, נכון. בחדרי שינה, בחדרי ילדים, וגם בסלון, תמיד זה בטקסטורות שונות, נקודות, פסים, אף פעם לא חלק. החמש קריות האלה אפילו משפיעות על הקפה סוכר תה שאני בוחרת במטבח. הרבה אנשים, מה שקורה, הם פשוט יוצאים לחנויות, מתחילים לקנות, חוזרים הביתה, ואז גילו שהם קנו מין מישמש כזה. התפקיד שלה... זה גם עניין אבל של תקציב, נכון? של רמה... בד זה דבר ממנעד של 100 שקל עד... אני תמיד אומרת שעיצוב טוב ועיצוב נכון לא תלוי בכסף. יש כל כך הרבה טריקים, למשל. כן. אתה זוכר שפעם המטבחים היו ארונות מלמטה עד למעלה. נכון. היום הדברים הרבה יותר מעוברים. מה אני עושה? מפרקת את החזיתות, שולחת אותם לצביעה. את אותה דלת ממש, כן. את שולחת לצביעה? כן, שולחת למצבעה מקצועית. אוקיי. מחליפת הידיות. אוקיי. את כל החלק העליון של המטבח אני מפרקת. זה המקום גם קצת להכניס שם צבע. אפשר לשים שם צנצנות, כוסות. שזה גם הנשמה של המקום. בדיוק, שרואים קצת את האופי של, נכון. של הבית. את אותו טריק שאני עושה במטבחים, אני נוהגת לעשות גם בחדרי אמבטיה. זאת אומרת, לפני שרצים להחליף ארון אמבטיה, אפשר לצבוע את מה שיש. אז כמובן עוברים על הכל, עוברים מהרצפה עד הקירות, לתקרה, לתאורה, לגוונים לקירות, לאביזרים, לריהוט, ומקבל בסוף את הבית המעוצב שחלמת עליו. אז בוא עכשיו נתחיל איתך כמו שאת מתחילה עם הבית. יאללה. אוהב מאוד את נעלייך הצהובות. יפה. אוהב מאוד את סמלתך הווינטג'אית, אוהב את שערך הג'ינג'י, מחבב מאוד אותך. תודה רבה. תודה לך. להתראות, יקירה. להתראות, ביי.